שלום לדוקטור יואל שלום פרץ. שלום וברכה. ספר לי סיפור. אספר לך סיפור? כן. אני אתן לך קורס סיפורים שיארך חצי דקה. סיפור טוב צריך להכיל 4 אלמנטים. הראשון זה דת. אתה יודע, היום בדת, במדינת ישראל. הדבר השני זה אצולה. ראש ממשלה, מלך, נשיא, טוב, נשיא היום זה כבר לא פונקציה. דבר שלישי, סקס, וזה ברור לגמרי. והדבר הרביעי זה המסתורין. אז הסיפור הולך ככה. אל אלוהים זה הדת. אמרה הרוזנת, אצולה. אני בהיריון, מין, ואני לא יודעת את מי להאשים, מסתורין. הרי לך התורה כולה על רגל אחת. אתה יודע מה, אבל האתגר הזה הופך לגדול הרבה יותר שעוסקים בסיפור עם בדואי. אכן כן. אז ספר לי סיפור עם בדואי שיש לו את כל 4 האלמנטים. אני לא בטוח שכל 4 יופיעו, ואלה שכן מופיע לא הייתי רוצה לשדר אותו, אבל אני בכל זאת אתן סיפור מאוד נחמד, ואני אעשה את זה ממש בקצרה. מסופר על מלך שהייתה לו בת יפהפייה, שהוא רצה כמובן להשיא אותה לאיזשהו בן מלך, לאיזשהו שר, אבל היא חשקה נפשה דווקא בבן העם הפשוט, בחסן. לא יקום ולא יהיה, אמר המלך. מה? הבת שלי תנסה לאדם כל כך פשוט? קרא אליו את הווזיר הראשי שלו, אמר, מה עושים? אמר לו, תשמע, יש לי רעיון. אנחנו נגיד, אתה תודיע בתור מלך, שאתה מוכן להשיא את הבת שלך לכל אדם, בין אם הם רום המעלה ובין אם אדם פשוט, בתנאי שיהיה אדם אמיץ לב, ותעמיד אותו למבחן. תיתן לו להוציא מתוך כובע 2 פתקים, על האחד כתוב חיים, ועל השני כתוב מוות. ואם הוא יוציא את הפתק שכתוב עליו חיים, הוא יזכה בנסיכה, ולעומת זאת, אם הוא יוציא את הפתק שעליו כתוב מוות, אחת דינו להיות מוצא להורג. נו, חכם בלילה, אומר לו המלך, ומה יקרה אם הוא יוציא את הפתק עם החיים? אומר לו הווזיר, אנחנו נתחכם ועל 2 הפתקים נרשום מוות. וואלה, זה באמת עצה. עכשיו, מי ששמע את זה, זה הייתה אחת המשרתות שמהרה לבת המלך והודיעה לה על המזימה הנוראה שמתרקמת. בת המלך מיד הודיעה לידידה, לחסן, אהוב נפשה, וציפתה כמובן שהוא לא יופיע למבחן. כולם היו מבסוטים. המלך שמצא עצה טובה להוריד את חסן מן הדרך מבלי לפגוע בביתו, הווזיר שעצתו התקבלה, ובת המלך עצמה ששמחה שהספיקה להזהיר את אהובה בעוד מועד. והנה הגיע היום, המלך הכריז על התחרות הגדולה, ובת המלך רואה את חסן בא ומתקרב, עושה לו סימנים, שום דבר. וחסן בא ואומר לו המלך, אתה מוכן להתעצב למבחן? בוודאי. נותן לו את הכובע עם 2 הפתקים, וחסן בלי להסס מושיט יד, מכניס את היד לכובע, מוציא פתק ומיד בולע אותו. מה אתה עושה? אומר לו המלך. אדוני המלך, יש לך את הפתק השני, תפתח אותו. אם כתוב עליו חיים, סימן שבחרתי במוות ואחת דתי להיות מוצא להורג. אבל אם תמצא שכתוב על הפתק מוות, הרי שאני בלעתי את הפתק של החיים. לא הייתה למלך ברירה, נאלץ לפתוח את הפתק השני, ועליו היה כתוב כמובן מוות. חסן ניצח, הריע כל העם, והמלך נתן לו את ביתו, ואז הוא פנה אל הווזיר, העיף אותו בביתה מכל מדרגות, ואמר, איזה מין וזיר אתה, איזה עצות עלובות אתה נותן לי. ומינה במקומו כמובן את חסן ידידנו. זה אחד הסיפורים שאספתי בערב אל-חג'רת,
אחד משבטי הבדואים בצפון הארץ. הוא לא סופר בצורה הזאת, אבל הוא סופר בהחלט בערבית רהוטה, בפי מספרת שיודעת את מלאכת הסיפור. ואני העברתי את הסיפור הזה וסיפורים רבים אחרים לספר שנועד בעצם לילדים, אבל שונה מאוד מהספרים הרגילים שלו היה לפני שנים רבות. ראשית כל בגלל שהסיפורים נאספו על ידי בהקלטות שדה לפני כ-30 שנה מפי מספרות בדואיות, והדבר השני הוא שהוא באמת נכתב וניסה לשמר את הרוח של המספרים הבדואים ולא להיות יותר מדי סופיסטיקייטד ולא לנסות שפה שמותאמת כביכול לילדים וכדומה. זהו, זה המעט שאפשר לספר על הספר שיצא בהוצאת מינרווה, הוצאה פרטית שמתמחה בהוצאת ספרים דו-לשוניים, ושעתידה גם להוציא את הספר המדעי שלי שמבוסס על אותם סיפורים, אבל הפעם מדובר בספר שיצא בערבית ועברית, הסיפורים בערבית ובעברית, בתעתיק ערבי באותיות עבריות גם, עם כמובן ניתוח גם פולקלוריסטי וגם ניתוח ספרותי. ספר שבאמת לא אמור להיות כל כך ספר מדעי, אלא יותר מיועד לקהל הרחב, אבל יחד עם זאת שומר על הנאמנות המדעית. אני רק אומר למאזינים ולמאזינות, הספר של סיפורי הבדואים מעובדים לילדים נקרא 7 כלות לשבעה אחים. 7 אחים, אכן כן. ואני... שם שמוכר כמובן מהסרט, אבל אין לו שום קשר לסרט. מי שעוד זוכר את הסרט הנחמד הזה. אני רוצה ללכת להתחלת ההתחלות של השיחה הזאת. בסדר? כן. דוקטור יואל שלום פרץ, דוקטור למה אתה? אני דוקטור לסיפורים, זאת אומרת לפולקלור. אבל עבודת הדוקטורט שלי באמת נעשתה על מספרי סיפורים, ודווקא לא מספרים מסורתיים, אלא מספרי סיפורים מודרניים בישראל, מספרי סיפורים מקצועיים, ויש כאלה ולא מעטים. רובם אמנם מספרים לילדים, אבל חלקם גם מספרים למבוגרים, כמו שזה נעשה גם בארצות אחרות, בארצות הברית, באירופה. שם יש פסטיבלים למספרי סיפורים שמושכים מאות אנשים מבוגרים לשמוע את האומנות העתיקה הזאת. כן, אבל אתה קצת מצטנע. כן. לפי מה שאני קורא, אתה פחות או יותר אדם שעבר מעיסוק לעיסוק לעיסוק שהם רחוקים אחד מהשני כרחוק מערב ממזרח. אתה התחלת את הקריירה האקדמית שלך בביולוגיה וחקרת את בלוטת הנאורים של ההרבה הנודד. אכן כן, הנה החיבור לפרפר שהזכרת בתחילת התוכנית. ואחר כך באמצע עבודת הדוקטורט שלך אתה התקבלת כחבר במושב השיתופי יודפת שבגליל. שם אתה היית איש פרחים, חצרן, פלח, מנהל החשבונות של המושב, ואז הפכת לאיש מחשבים שלימד קורסים על מחשבים ומערכות מידע. אני צודק? מודה. עכשיו זה לא, לימדת את זה באוניברסיטה, בפקולטה לתעשייה וניהול. נכון. ואתה עושה עוד סיבוב אחד ועובר לעשות את עבודת הדוקטורט שלך בפולקלור. על סמך התואר השני שהיה לי בביולוגיה. אתה לא יציב? אני יודע, או אתה רב גוני? אני קצת כאיש ימי הביניים. זאת אומרת, איש באמת שכל דבר מעניין אותו, כל דבר אנושי מעניין אותו. ואני מפנה את חיציי לכל כיוון אפשרי. חלק מזה זה כל מיני נסיבות חיים שגדלתי בהם, וחלק זה באמת מתוך סקרנות באשר בכל דבר שהוא אנושי, ויהיה זה בתחום מדעי הטבע או מדעי הרוח וכדומה. מה זה נקרא החיים שחיית, אם אני מקצר את מה שאמרת? אתה נתת איזו סקיצה של מה שעבר עליי. אני בן להורים ירושלמים
משפחה שחיה בירושלים כבר 200 שנה. עד שלא יצאתי מתחומי ירושלים, דרך אגב, לא ידעתי שיש אנשים שמבטאים את המילה 200 בצורה כל כך מוזרה כמו 200. וזהו, התגלגלתי באמת למושב יודפת בעקבות העניין שגיליתי בכל מיני תורות של התפתחות פנימית, ליתר דיוק תורתו של ג'ורג' גורג'ייף, ועסקתי בה שנים רבות. אני חייב, סליחה שאני כותב לך, מה השם שאמרת ומה הייתה תורתו? איבנוביץ' גורג'ייף היה בן למשפחה יוונית שחייתה בקווקז, והוא מופיע לקראת 1916 במוסקבה, מייסד שם בית ספר לעבודה פנימית שלימים אחרי המהפכה נודד בסופו של דבר לצרפת ולארצות הברית, ולאחר מותו ב-49 זה נמשך והולך עד היום בראשותם של ממשיכיו, אבל זה באמת סיפור שאין לו סוף. וגם בארץ יש פה קבוצות שעוסקות בעבודה הפנימית הזאת. אני אסגור את המעגל במה שפתחנו. הנושא של סיפורי הבדואים והספר החדש 7 כלות ל7 אחים. בהקדמה לסיפורים אתה כתבת משהו שמאוד משך את תשומת עיני, שלמרות שקובץ הסיפורים הזה טבוע בחותם המיוחד של העולם הפולקלוריסטי הבדואי, אז הם משקפים קרבה גנטית, כך אתה כותב מילה במילה, למעשיות שפרסמו האחים גרים בגרמניה לפני כ-200 שנה. מה הכוונה? הנה, ניתן לך דוגמה ממש של קצה המזלג. אחת המעשיות, אני לא אספר את כולה, מתחילה במילים: יום מן הימים ישבה האישה בפתח אוהלה, והאישה עקרה אין לילד, ותפרה במחט. ולפתע נתקרה אצבעה וזב דמה. אמרה, יא אלי הריבוני, הלוואי והייתה לי בת אדומה כדם היורד מאצבעי, ולבנה כשלג היורד משמיים. היו שערי השמיים פתוחים, ונשמעה תפילתה, וילדה בת אדומה כדם, ולבנה כשלג, וקראה לה בשם פרט רומן, לאמור גרגר רימון. ואני חושב שדי בזה כדי לזהות את זה כווריאציה על סיפור של גייה, וגם סיפור אצבעוני מופיע בספר שלי, וגם סיפור הפחות מוכר, אבל גם הוא באחים גרים, סיפור האח והאחות, האח שהפך לצבי, ועוד כהנה וכהנה, ויש שם השפעות לא רק של העולם האירופאי, אלא גם השפעות באמת מכל הסוגים, כולל השפעות קלטיות אפילו. וכמובן השפעות יהודיות, השפעות יווניות, השפעות הודיות, וזה ממש מקסים אותי ככל שאני יותר חוקר, וזה מה שאני עושה בספר הנוכחי, שגם הוא יצא בהוצאת מינרווה, זה באמת לראות את המעגלים ההולכים וגדלים, ואיך נשים אנאלפביתיות, שכל מה שהן יודעות זה ערבית מדוברת, נושאות איתם בעצם חותם תרבותי, שהוא בלב התרבות האסלאמית והערבית, ואפילו מעגלים עוד יותר גדולים של השפעות. זהו. הדוקטור יואל שלום פרץ. אגב, למה אתה אומר מינרווה? אני רואה שעל הספר כתוב פנדורה. נכון, תוצאת בת של מינרווה, ואנשים שמחפשים את פנדורה לא תמיד מגיעים לספר. תודה לך על השיחה הזאת. תודה לך. שבת שלום. שבת שלום לך ולכל המאזינים. כל טוב.